מה שקורה עם טלי גוטליב והליכוד זה סיפור שגם התסריטאי הכי טוב בעולם לא היה יכול לכתוב. טלי גוטליב סירבה להסיר את המועמדות שלה לוועדה לבחירת שופטים ביום רביעי. בין היתר, בגלל זה, הקואליציה נכנסה לסוג של סחרור עם ההצבעה על הנציגים ביום רביעי, וסיימה את היום שגם השיחות בבית הנשיא מופסקות לחודש, או לא יודע לכמה זמן, וגם נבחרה רק נציגה אחת לוועדה, וזו חברת הכנסת קארין אלהרר מהאופוזיציה. גוטליב, לא רק שהיא לא מתנצלת על הבלגן הזה, היא גם נכנסת על 8,000 קמ"ש, בכל מי שרק זורק עליה מילה מהליכוד, והיא לא מפסיקה להתראיין. אז עכשיו, אחרי שיו"ר הקואליציה, חבר הכנסת אופיר כץ, הודיע על שורה של סנקציות נגד גוטליב, בגלל שהיא לא הקשיבה למה שאמרו לה ראשי הקואליציה, והיא לא הסירה את המועמדות שלה, אז היא יצאה גם נגדו בכל הכוח. עכשיו, עזבו רגע את מה שהיא אמרה לו ברמה האישית, כאילו זו החלטה שלו, בסוף ברור שזו החלטה של נתניהו. מה שקורא אותי מצחוק, זה מה שהיא דיברה ממש בשעות האחרונות, בהקשר של בית המשפט. שימו לב מה היא כותבת. סתימת פי בסנקציות דרקוניות ובלתי מבוקרות היא נפסדת ובלתי חוקית. לאחר בירור בדבר אי סבירות ואי חוקיות ההחלטה בענייני, בכוונתי להגיש ליועץ המשפטי לכנסת התראה לפני פנייה לבג"ץ, כי הכנסת היא לא מערב פרוע. ככה היא אומרת. שמעתם? טלי גוטליב, שהייתה אחת הדוברות הכי קולניות בהפיכה המשטרית הזו, פונה ליועמ"שית של הכנסת, מאיימת בפנייה לבג"ץ, ומדברת על אי סבירות שהם בכלל רצו לפסול. אין ספק שהאירוניה היא לא רק מתה, היא מתה וקמה לתחייה ומתה עוד 3,000 פעם. אין לתאר את רמת ההזיה של האירוע הזה. אנשים שרוצים ביד אחת להרוס את מערכת המשפט, רצים ביד השנייה לקבל ממנה סעד. אבל האמת היא שזה הגיוני. אתם יודעים למה זה הגיוני? כי זה בדיוק תפקידה של עילת הסבירות. זה בדיוק תפקידם של יועצים משפטיים. זה בדיוק תפקידו של בג"ץ. לתת סעד לחלשים כשהם נפגעים. ואם טלי גוטליב חושבת שהיא פגועה ושהזכויות שלה נרמסו, זה המקום בשביל לקבל עזרה. זה נכון לגבי תושבי הדרום במיגון, זה נכון לגבי המפונים בהתנתקות, זה נכון לגבי חרדים בנושא של מעונות היום, ולגבי פליטים בנושא של מעצרים במתקני השעיה. את זה רוטמן וסמוטריץ' והחברים שלהם רוצים להרוס, כי זה לא מסתדר להם עם ההזיות שלהם על מדינת הלכה ועל סיפוח וכל מיני דברים כאלה, וכי דרעי ממש רוצה לחזור להיות שר. בושה, בושה. טלי, אני לא מתחבר בשום צורה, לא לסגנון שלך ולא לדברים שלך, אבל מגיע לך סעד במערכת המשפט, ואולי זה יגרום לך להבין שלא צריך להרוס אותה, כי חלשים צריכים סעד ממערכת משפט חזקה.